איזה יופי. איפה אתה רואה? הוא יצא מהמים בקפיצה, חבל על הזמן. לא מהר, לא מהר. תקדם, תקדם עוד. תקדם, תקדם, אני רחוק לי בצילו. זהו, תגלוש בלי גז, בלי גז. זה צילומים לאביעד, חבל על הזמן. הדולפינים האשדודים, הנה עוד אחד פה יש לנו. הנה הוא לידינו. הנה כל הדולפינים. בוא בוא, איפה אתה? הנה שמה, על החרטום. ככה, ככה, בלי גז, בלי גז, תוריד לניוטרל. איזה חמודים. הנה, אחד פה. שיבוא אלינו לסירה. הנה, הנה, תראה אותו, תראה, תראה. וואי, וואי, תראה כמה. ממש צמודים אלינו. הנה, הנה, יואו. הם אוהבים להישחק עם בני אדם. הנה, יואו, יואו. כאן מתחת הסירה. איפה? הנה, הנה פה. הנה שניים, איזה יופי. בייבי. איזה חמודים. יואו, איזה יופי. כן, הם שוחים איתנו, נו. הם אוהבים סירות. הנה, הנה. שיזהרו רק מהפלופלופללו. איזה יופי זה. היי, מה עושים? אמא שלך. איזה יפים הם, יפים. תראה, הם מובילים אותנו, אתה יודע. כן. טוב, זה צריך כבר לעשות טלפון לאביעד, שידע.